תפוחים, כתבה ריקי זקן. תפוחים נפוחים על העץ צומחים בכל מיני זנים מוצלחים. תפוח ירוק חמוץ מתוק, תפוח צהוב רך וטוב, תפוח אדום חזק ומתקתק, תפוח חסיסי או תפוח מיובש, ולראש השנה תפוח טבול בדבש. יש תפוחים שחוטים ותפוחים מאוחים או פלחים חתוכים לכל האורחים. תפוח בריא, כך או אחרת. תפוח בריא לאדון ולגברת ולכל ילדה וילד. אני סולח, כתבה ריקי זקן. אם תרשה לי ואם לאו, אני סולח לך עכשיו. בין אם אתה כועס או מרגיש מאוכזב, אני סולח לך עכשיו. לא הייתה הסכמה, אמרנו מילים ללא כוונה. מילים יצאו מהפה אחת ושתיים וחס עלה ואמרי עד שמיים. התרחקנו, לא הסכמנו, וכל המילים הטובות נבלעו במרחק. כלום לא היה מחושב, ועכשיו, אם תרשה ואם לאו, אני סולח עכשיו. אל תכעס, אל תרגיש מאוכזב, אחרי הסליחה, נתקרב מחדש. חבר אני, ויודע לשכוח, חבר אני, היודע. לסלוח. להשאיר את הכעס מאחור, תמון עמוק בבור, ולזכור שאני מצטער. סליחה, סלח לי, ואסלח לך. יד ביד ולב בלב הולכים חברים בטוחים שסולחים. חבר אני ויודע לשכוח, חבר אני היודע לסלוח.
לב סולח, כתבה ריקי זקן. יש לי לב סולח, את הכעס ליבי שוכח. ליבי מלא סליחה, אין מקום שכעס אשמור לך. ליבי מלא שמחה, בשבילי ובשבילך. יש לי שיר בלב, על חברות טובה. יש לי בלב, אהבה. בליבי שמחה רוקדת, בליבי הסליחה, היא הכוכבת המזמרת. יש סליחה בליבי על כל הדברים, יש מקום בליבי לשירים. כי יש לי לב השוכח ריבים. יש לי לב סולח. חג סוכות שמח, כתבה ריקי זקן. לסוכה הגענו שמחים ועליזים, את שולחן החג ערכנו ותלינו קישוטים. לסוכתנו מוזמנים האושפיזים. בסוכתנו אור שמחה, מעלינו כוכבים מציצים מתוך הסכך. כן כך זה כך, ירח מציץ עלינו מן הסכך. בחג סוכות נשמח. לסוכה הגענו עם ארבעת המינים, נחבר אותם יחד, נחזיק אותם מאוחדים. ערבה, אתרוג, לולב, הדס, כולם מיוחדים. בכניסה לסוכה רואים ברוכים כל הבאים. נשיר שיר חג ונישא תפילה, שיהיה לכולם חג סוכות נפלא. ארבעת המינים, כתבה ריקי זקן. ארבעת המינים לסוכתנו מוזמנים.
שונים אחד מן השני. אתרוג פרי שמח, יש לו טעם, יש לו ריח. אתרוג הוא החבר, הלומד וגם יוצר. לולב על עץ דקל צומח, יש לו טעם של תמר ואין לו ריח. לולב הוא חבר, הלומד אך לא יוצר. הדס פרח פורח, אין לו טעם, רק ריחו הטוב שולח. הדס הוא החבר, היוצר אך לא לומד. ערבה צומחת, את הנחלים משמחת, אין לה טעם ולא ריח. ערבה היא החבר שלא לומד ולא יוצר. גם אנו חברים מכל מיני זנים, אחרים ושונים, ולסוכתנו כולם מוזמנים. יחד מאוחדים כמו אחים בלתי נפרדים, בצל סוכתנו נשב שבעה ימים. שמחת תורה, כתבה ריקי זקן. אנו המכובדים אל בית הכנסת צועדים. יום גדול היום מולנו, בתרועה ובאורה נקבל את התורה. בראשית ברא, ויברך את היום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת. במעמד מיוחד, בני ישראל המתינו. ומשה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות הברית, חקוקים באצבע אלוקים. עשרת הדיברות, לענוד על כל צוואר, לזכור תמיד מה אסור ומה מותר. אנו המכובדים בארץ זבת חלב ודבש ובשבעת אמינים. יום טוב לנו, יום שירה, בתרועה ובאורה נקבל את התורה. נתחיל מבראשית ברא. חודש תשרי, כתבה ריקי זקן. חודש תשרי, ראשון משני מסר. חודש תשרי, חודש נהדר. על
אלנה שר, לפעמים חמים, לפעמים קר. השמש מסתתרת והשמש חוזרת, וכולם רצים מתכוננים, מכינים מתכונים, כי חודש תשרי הוא חודש החגים. לשנה טובה כולנו מברכים, מבקשים סליחה ומוחלים, בונים סוכה שמחים. מבראשית מתחילים, חודש תשרי ראשון משני מסר, חודש תשרי חודש נהדר.